שלום לכל הצופים והמאזינים, בעיקר אנשי כפר סבא. שמי חגי בן ארצי, אני איש בית אל, מרצה, הרבה שנים לימדתי באוניברסיטת בר אילן, תנ"ך, היסטוריה, מחשבת ישראל. בשנים האחרונות אני ממשיך גם במכללת ליפשיץ בירושלים, בישיבת קרן ביבנה. אני שמח להיות עם תמיד בכפר סבא, היו לנו כאן כמה מפגשים מעניינים, וגם ההרצאה הזאת שלצערנו היא לא מול קהל חי, אני תמיד אוהב לראות אנשים חיים, אלא היא הרצאה מצולמת. גם ההרצאה הזאת היא במסגרת המחלקה למורשת ישראל, בית המדרש הקהילתי כאן בכפר סבא. אני רוצה להזכיר ולהודות לשימשון, להודות לשמוליק על הטרחה שהם תורכים כבר הרבה זמן בחיזוק התרבות התורנית בכפר סבא. חזקו ואימצו, וגם לכם אנשי כפר סבא. אנחנו נעסוק בהרצאה הזאת בנושא של חורבן ירושלים בתקופת בית שני. לא נעסוק בבית ראשון אלא בבית שני, ומיד גם נסביר מדוע התקופה הזאת של שלושת השבועות, מי"ז בתמוז עד תשעה באב, היא בעיקר קשורה לבית שני. זכיתי בשנים האחרונות גם להוציא מגילת המרד והחורבן בהוצאת ספריית את אל, שמתארת את הסיפור הגדול של חורבן ירושלים, אבל בעיקר פורסת את היריעה הגדולה של המאבק הגדול של העם היהודי עם האימפריה הרומית בסוף תקופת הבית השני. אני אתחיל בשני משפטים שמתארים את הרקע ההיסטורי. אנחנו מכירים את חנוכה, חוגגים כל שנה את חג החנוכה, חג גדול. מרד החשמונאים, המאבק עם האימפריה הסלבקית, היוונית הסלבקית, מתנהל באמצע המאה השנייה לפני הספירה, אם לדייק, מתחיל ב-167 לפני הספירה. המרד נמשך 25 שנה, ולאחר 25 שנה, בשנת 142 לפני הספירה, מצליח עם ישראל להקים מדינה יהודית עצמאית בארץ ישראל, מדינת החשמונאים. כי השושלת שמובילה את המרד וגם מנהיגה את המדינה היא שושלת החשמונאים. זה מתחיל עם מתתיהו וחמשת בניו, שלצערנו כולם נפלו במערכה הגדולה, אבל השאירו מורשת גדולה. והמורשת היא, עם ישראל נלחם על חירותו. ואכן, עם ישראל זכה במאבק הזה בניצחון גדול, אנחנו חוגגים אותו בחנוכה, וניצחון כפול, תמיד צריך לזכור. עם ישראל נלחם גם על חירותו הלאומית, אבל גם על התורה. אנחנו יודעים שהמאבק עם היוונים היה מאבק כפול, גם מאבק לאומי להקמת מדינה עצמאית, וגם מאבק דתי לביטול הגזרות, לטיהור המקדש, לחידוש לימוד התורה בארץ ישראל. והמאבק הזה בתקופת החשמונאים הצליח בשני הממדים שלו. מדינה יהודית שהשתחררה מהגזרות הנוראות של אנטיוכוס. המדינה הזאת התקיימה כמאה שנה, קצת פחות ממאה שנה, אבל לצערנו הגדול, המדינה החשמונאית ובעיקר האליטה, החשמונאים בעצמם, לאט לאט הלכו בכיוון של יותר התייבנות, הם נלחמו בהתחלה מול התרבות היוונית, אבל לאט לאט התרבות היוונית נכנסה לתוך ממלכת החשמונאים. אנחנו יודעים שאפילו בשמות שלהם, יהודה אריסטובולוס ויוחנן הורקנוס, הם אימצו שמות יוונים, הם אימצו לאט לאט גם את התרבות היוונית. ובסופו של דבר אנחנו יודעים שכשעם ישראל עוזב את התורה, מתחילות הצרות. והצרות התחילו בדמות הכיבוש הרומאי. האימפריה הרומאית מגיעה למזרח התיכון בשנת 63 לפני הספירה. פומפיוס, מפקד הצבא הרומאי, האחים החשמונאים, יוחנן הורקנוס השני, יהודה אריסטובולוס השני, שני אחים שנלחמו על הירושה, הם כבר שניהם עם תרבות הלניסטית, והם הולכים אל פומפיוס כדי שיפשר ביניהם. תראו לאיזה מצב הידרדרה מדינת החשמונאים, שהם מבקשים את
הגויים, את האימפריה הרומית, ליישב את הסכסוך שבין שני המנהיגים של המדינה החשמונאית. לקח גם לימינו, כבר חז"ל אומרים שמלחמת האחים, יוסף בן מתתיהו הוא אומר, מלחמת האחים גרמה לנו לאסוננו הלאומי, הפילה אותנו, איבדה את חירותנו. ובאמת מלחמת האחים קודם כל במובן הפשוט של שני האחים, יהודה אריסטובולוס השני ויוחנן אורקנוס השני, ומלחמת האחים גם באופן כללי התפתחה גם מלחמה בתוך החברה היהודית של מדינת החשמונאים בין קבוצות שהיו יותר מתייבנות, נטו יותר לתרבות ההלניסטית הרומית מול קבוצות שמרניות יותר. אנחנו מכירים את זה גם ימינו, קבוצות שפתוחות יותר לתרבות העולמית, קבוצות שמנסות לשמור יותר את הנאמנות לתורה. אז גם מלחמת אחים במובן של שתי קבוצות שנלחמו בתוך החברה היהודית של בית שני, ומלחמות האחים האלה הם בסופו של דבר הביאו לאובדן העצמאות. האימפריה הרומית מצליחה להשתלט על ירושלים, קרב גדול מתנהל בירושלים, באמת אחד הקרבות שפחות מכירים אותו, אבל במשך יום שלם נלחמו אלפי לוחמים יהודיים. יוסף בן מתתיהו מספר שביום אחד נהרגו, רק בבית המקדש נהרגו למעלה מ10,000 לוחמים יהודים ביום אחד, וירושלים נפלה בידי השלטון הרומי. אז אנחנו מדברים על 63 לפני הספירה, איבדנו בעצם את עצמאותנו. אבל האימפריה הרומית לא מתחילה מיד להשליט את שלטונה באופן מוחלט, אלא היא עושה את זה בהדרגה. בשלב הראשון היא מורידה את פומפיוס, נותן את השלטון ליוחנן הורקנוס השני, והיא מורידה את יוחנן הורקנוס ממעמד של מלך עצמאי למעמד של שליט שכפוף לרומאים, מושל בחסות הרומאים, כבר לא מלך, הוא אתנח, הוא מעין נשיא היהודים, אבל הוא גם כהן גדול, והוא בחסות, פועל בחסות האימפריה הרומית. ועכשיו ראוי לציין שכאן מתחיל מאבק לאומי גדול, באמת אחד המאבקים הגדולים בהיסטוריה האנושית, אולי הגדול ביותר. העם היהודי לא מוותר על החירות שלו, והנה מתברר שהצבא של המדינה החשמונאית לא מרים ידיים. נכון שהפסדנו בקרב על ירושלים, הרומאים כבשו את ירושלים, אבל החשמונאים לא נכנעים. גם יהודה אריסטובולוס השני וגם בנו אלכסנדר ממשיכים להילחם עם האימפריה הרומית, מנהלים 4 מרידות גדולות. האחרונה שבהם, שמנהל אותה הבן של יוחנן, של יהודה אריסטובולוס השני, אלכסנדר, האחרונה מתנהלת בהר תבור בעמק ישראל, קרב עצום שגם בו נהרגים אלפי לוחמים יהודיים. שני קרבות גדולים שמתנהלים בסביבת מצודת אלכסנדריון, הסרטבה בבקעת הירדן, במחבר, במקומות שונים. המדינה, החשמונאים ממשיכים להילחם, זה דבר מדהים, למרות שהאימפריה הרומית עם הצבא העצום שלה כבר בארץ ישראל, כבשה את ארץ ישראל, אבל החשמונאים לא מוותרים. השיא הגיע בשנת 40 לפני הספירה, כ-23 שנה אחרי הכיבוש הרומאי, מצליח בן אחר, הבן הצעיר של יהודה אריסטובולוס, שמו מתתיהו אנטיגונוס, לנהל מרד עצום נגד הצבא הרומאי, והוא מסלק מארץ ישראל גם את הצבא הרומאי וגם את המושלים מטעם הצבא הרומאי. מטעם הצבא האימפריה הרומית משלו בארץ ישראל יוחנן הורקנוס צולה, ובמקומו האימפריה ממנה את יועצו של יוחנן הורקנוס השני, שמו אנטיפטר, גר, משפחה של גרים אדומיים, ממוצא אדומי, הבן שלו המפורסם הוא הורדוס, והם מושלים בארץ בשם האימפריה הרומית. אבל
חשמונאים לא רואים בשלטון הזה, אמנם הם יהודים, גרים אמנם, אבל הם יהודים, לא רואים בזה ביטוי לחירות הלאומית, ומתנהל מרד גדול, ובשנת 40 מסונק הצבא הרומי מארץ ישראל, ובמשך 3 שנים מתחדשת ממלכת החשמונאים. זה באמת דבר שראוי לציין אותו, לא תמיד זוכרים אותו, שממלכת החשמונאים, אמנם הסוף שלה, באופן רשמי הוא בשנת 63 לפני הספירה, אבל 23 שנה מאוחר יותר מתחדשת מדינת החשמונאים העצמאית בראשותו של צאצא של שושלת חשמונאים, מתתיהו אנטיגונוס. במשך 3 שנים שוב יש מדינה עצמאית, ואפילו מוצאים מטבעות. אתם יודעים שהמטבע של 10 אגורות, הנה ראיתי שם כמה מטבעות של 10 אגורות, על המטבע של 10 אגורות מאחורה יש ציור של מטבע של מתתיהו אנטיגונוס, אחד המטבעות הראשונים שיש לנו מתקופת בית שני, שמבטא את השמחה הגדולה שהייתה לעם ישראל לחזור אל החירות. אנחנו רואים שעם ישראל הוא עם שמיציאת מצרים הוא עם שנלחם על החירות שלו ולא מוותר על החירות שלו. אנחנו בני חורין, לא רוצים את הרומאים, מצליחים לסלק את הרומאים, אבל שוב לצערנו האימפריה הרומית העצומה עם הצבא העצום, עם 10 לגיונות, היא שולטת בכל העולם, זאת האימפריה העולמית. ואחרי 3 שנים מגיע הצבא הרומאי עם הורדוס, הרומאים ממליכים מחדש את הורדוס, שאמור לשלוט בשמם, והורדוס עם הצבא הרומאים מצליחים לנצח את מתתיהו אנטיגונוס בקרב גדול שמתנהל קודם בהרי בית אל ואחר כך בירושלים עצמה. ושוב בשנת 37 לפני הספירה שוב העם היהודי מאבד את חירותו, הרומאים שוב כובשים את ירושלים, שוב שלטון רומאי בירושלים. אבל שוב עדיין הרומאים מנסים לממש את השלטון שלהם באמצעות שליח יהודי. קודם זה היה יוחנן הורקנוס השני, אחרי פומפיוס, ועכשיו זה הורדוס, המלך הורדוס המפורסם, שולט בארץ ישראל, אבל הפעם, בניגוד ליוחנן הורקנוס, שהיה כהן גדול והיה נאמן לתורה, אמנם שירת את האינטרסים הרומיים, אבל כאן הורדוס הוא בן של גר אדומי, הוא מביא לארץ ישראל את כל התרבות הרומית, הוא בונה כאן מקדשים רומיים, אנחנו מכירים את קיסריה, את העיר שבנה הורדוס, והוא ממלא אותה בתיאטראות וקרקסאות והיפודרום, ובעיקר מקדש גדול ליופיטר, האל, האליל הרומי, וזה מרגיז את העם היהודי. ומתפתחות שוב פעם מרידות נגד הורדוס, כדי להרגיע את המרידות האלה, הורדוס עושה מעשה מאוד מתוחכם, הוא אומר ליהודים, אתם יודעים, אני בניתי באמת מקדשים לאלים הרומים, אבל אני רוצה גם לחדש את בית המקדש. בית המקדש החשמונאי כבר היה מתואר, אבל לא היה מפואר. והורדוס מציע לחכמי ישראל, ואנחנו יודעים שחכמי ישראל התלבטו, בסופו של דבר הסנהדרין מחליטה לקבל את ההצעה של רומי, של הורדוס, לחדש את בית המקדש. והורדוס בונה מחדש את בית המקדש כבניין מפואר, מרחיב את הר הבית. מה שיש לנו היום בירושלים, זה בעצם בנייה של המלך הורדוס. הר הבית, הכותל המערבי, הכותל הדרומי, הכותל המזרחי, החומות הענקיות, הר הבית המוגדל, אורבות שלמה, וכמובן המקדש שנבנה שוב בצורה מפוארת. בית המקדש בירושלים הפך להיות המקדש המפואר ביותר בעולם. היסטוריונים רומיים, לינוס הזקן ואחרים, באים לירושלים כדי לראות את בית המקדש ומספרים על התפארת. אנשים מכל העולם באים לראות את המתחם הגדול והדתי, הגדול ביותר, המפואר ביותר בעולם. תראו באמת, לנו זה דבר מעניין, כי אני תמיד שואל, למה הקדוש ברוך הוא שלח לנו מלך רשע כמו הורדוס? אנחנו יודעים שהורדוס לא רק הביא את התרבות האלילית לארץ ישראל, הוא גם פעל נגד חכמי ישראל,
ואנחנו יודעים שהיו כל הזמן עימותים בינו לבין העם היהודי. על רקע זה שהוא בעצם היה מלך לגמרי הלניסטי, לגמרי רומי. אבל צריך לזכור שהורדוס הוא זה שבנה בארץ ישראל את המבנים הגדולים ביותר שנשארו בארץ ישראל. אני לא רק הר הבית והכותל המערבי שנשאר לנו, מערת המכפלה וגם ערים נוספות. אנחנו מכירים כמובן את קיסריה, את סבסטיה בשומרון, את הרודיון ליד ירושלים, מבצרים עצומים, ארמונות עצומים, הארמונות הגדולים במגדל דוד בירושלים, זה ארמון מצודה של הורדוס. ואני הרבה פעמים אומר, שואלים אותי, למה הקדוש ברוך הוא שלח ממש לפני החורבן מלך כמו הורדוס? כדי שהמלך שיוסף בן מתתיהו קורא לו מלך משוגע, מלך מטורף, אתם יודעים, במפעלי הבנייה האלה מתו אלפי, אולי עשרות אלפי עבדים שהוא הביא במפעלים האלה. מלך באמת רשע, שאפילו יוסף בן מתתיהו מגדיר אותו כמלך רשע, מושחת, מטורף, משוגע, אבל הוא התבע את חותמו. אנחנו חוזרים אחרי 2000 שנה לארץ ישראל, ואנחנו יכולים להגיד, הנה, הנה הכותל המערבי, הנה הר הבית, הנה מערת המכפלה, קבורת אבותינו. כלומר, מפעלי הבנייה של הורדוס השאירו לנו אלמנט, יסודות שנשארו 2000 שנה. המלחמות ורעידות האדמה לא הצליחו להפיל, לא את הכותל המערבי ולא את מערת המכפלה. אז אולי זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא שלח לנו את המלך הורדוס, שיחד כמובן עם מפעלי הבנייה ההלניסטיים שלו, עשה גם מפעלי בנייה שחשובים לעם היהודי. אבל מיד אחרי הורדוס, בשנת 4 לפני הספירה, בנו ארכלאוס מומלך על ידי הרומאים כממשיך, אבל לא יהיה הרבה יותר חלש, והפעם המרידות שוב פורצות בכל ארץ ישראל, והרומאים מבינים שהעם היהודי ממשיך להילחם על חירותו. תראו, אנחנו כבר מדברים על כמעט 70 שנה מאז כיבוש פומפיוס, והעם היהודי ממשיך להילחם על חירותו. אני חייב להגיד לכם פה משפט, אנחנו נחזור עליו אולי עוד פעם או פעמיים, כי הוא בעצם בעיניי המשפט הכי חשוב בהרצאה הזאת. במאבק הגדול עם האימפריה הרומית, אנחנו רואים את האהבת החירות של העם היהודי. העם היהודי לא מוכן להשלים עם שלטון זר בארץ ישראל. תראו, זה לא רק עניין לאומי, זה גם עניין דתי. העם היהודי ראה בשלטון יהודי בארץ ישראל את הגשמת ההבטחה האלוהית. הקדוש ברוך הוא הבטיח לאבותינו, לאברהם, ליצחק וליעקב, לך אתן את הארץ הזאת, לך ולזרעך, נכון, הארץ אשר אתה שוכב עליה, יעקב אבינו בבית אל, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננו לזרעך, פרצה ימה וקדמה וצפונה ונגבה, שרבנו מצווה אלינו כל הזמן, וירשתם את הארץ, לרשת את הארץ. והעם היהודי ראה בזה ערך עליון, שהוא גם ערך דתי וגם ערך לאומי. החשמונאים הצליחו להחזיר בעם היהודי את האהבה הזאת של החירות שקצת איבדנו אחרי גלות בבל. אבל צריך לזכור שזה מתחיל עוד מציאת מצרים, כשאנחנו חוגגים כל שנה את חג הפסח. מה זה חג הפסח? חג החירות, יצאנו לחירות. אז מציאת מצרים העם היהודי ספג, ובכל אל סדר הוא סופג מחדש את האידאה, את האידאל הזה של החירות, להיות עם חופשי בארצנו. ואנחנו רואים את הביטוי לזה, אולי הביטוי הגדול ביותר, לאו דווקא במלחמת החשמונאים, במרד המכבי בחנוכה, לדווקא במאבק הזה מול האימפריה הרומית. ואנחנו עוד נמשיך את הסיפור הגדול. והנה אנחנו מגיעים לשש אחרי הספירה. הרומאים מבינים שארכלאוס היורש של הורדוס הוא לא מלך מתאים, זורקים אותו, והפעם מכניסים נציבים רומים. כבר לא מלך יהודי, אורקנוס, יוחנן אורקנוס או הורדוס, אלא נציב רומאי, אתם הופכים להיות תחת השלטון הרומאי. והנציבים האלה שנשלחו מרומא, כל אחד מהם יותר אכזרי ויותר רשע מהשני, ממשיכה, מתגברת ההתעללות ביהודים, גביית מיסים אכזרית. אתם יודעים שהרומאים קבעו, היה להם פה צבא גדול כדי לדכא את המרידות, ובכל
גם בשנת שמיטה, יהודים שאמרו בבית שני בית שמיטה, את שנת השמיטה, גם בשנת שמיטה שלא עובדים, ויש מעט אוכל, הרומאים לא מבטרים, הם לא אומרים 50% ממה שיש לכם, או 20% ממה שיש לכם, אלא את אותה כמות שהצבא הרומי קיבל לפני שנת השמיטה, יקבל גם בשנת השמיטה. יהודים מתו ברעב פה, בגלל ההתעללות של הנציגים הרומים, יש לנו עדות על זה. למזלנו הגדול, ההשגחה האלוהית, שלחה לנו את יוסף בן מתתיהו. וזה באמת נס גדול שקרה לעם היהודי, שקם, אנחנו מיד נזכיר את יוסף בן מתתיהו, הוא פעל בתקופת המרד, בתקופת החורבן, אבל הוא ההיסטוריון של הבית השני. יש לנו תיעוד מלא של כל המאבק הגדול מול האימפריה הרומית, גם בקדמוניות היהודים, ובעיקר בספר הגדול שלו, מלחמת היהודים ברומאים. ובאמת יוסף בן מתתיהו הצליח להשאיר לנו בספרו את הסיפור הגדול של המאבק של העם היהודי באימפריה הרומית, והוא מספר מצד אחד על ההתעללות של הרומאים בעם היהודי, ומצד שני על המאבק הבלתי פוסק. המאבק הזה הגיע לסיבו בתקופת קיוס קליגולה. קיוס קליגולה, קיסר רומאי, שהוא מחליט להציב את הפסל שלו במקדש בירושלים. יודעים שמיוליוס קיסר, הקיסרים הרומיים הכריזו על עצמם, בעיקר זה היה מתקופת אנטונינוס, אוקטביאנוס, שנקרא גם אוגוסטוס, האלוהי, הקדוש, הקיסרים הרומיים הכריזו על עצמם כאלים, והציבו את הפסלים שלהם בכל המקדשים בעולם. יש מקדש אחד שבו לא הוצב פסל הקיסר, בירושלים. היהודים נלחמו על זה. אז כאן אנחנו רואים את השילוב גם של היסוד הדתי. אנחנו לא מוכנים שתיכנס עבודה זרה לירושלים, בוודאי לא לבית המקדש. וקיוס קליגולה בונה פסל ענקי, אפילו מספר פסל זהב ענקי בגובה עשרות מטרים, אבל זה ייכנס לירושלים. והיהודים מתגייסים מאות אלפים, עוצרים את הפסל הזה באקו, מגיע לאקו, עוצרים את הפסל הזה באקו, ואחר כך בטבריה, ומשכבים על האדמה. זה סיפור מדהים שמספר לנו גם פילון וגם יוסף בן מתתיהו, איזה מסירות נפש של העם היהודי שלא לחלל את המקדש. וקיוס קליגולה מחליט החלטה דרמטית. הוא מחליט, העם היהודי הזה שעושים את הצרות, שלא מוכן שבמקדש שלו, שכל הזמן מוחד ונלחם, ואנחנו מדברים, זה שנת 40, כלומר אנחנו מדברים על כמעט 100 שנה, היהודי נלחם נגד הצבא הרומי, ולא מוכן שפסל הקיסר יוצב במקדש. העם הזה עושה לנו יותר מדי צרות, היו גם כנראה תנועה, הייתה תנועה של התגיירות ברומא, העם הזה עושה לנו יותר מדי צרות, וכאן מחליטה האימפריה הרומית החלטה דרמטית שאנחנו לא מודעים לה מספיק, אבל יוסף בן מתתיהו מדגיש אותה. אתם לא מוכנים שפסל הקיסר יהיה בירושלים, אני הולך לפתרון סופי. פתרון סופי של להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים, זה לא רק המן הרשע, לא רק פרעה, ולא רק לצערנו היטלר בימינו, בעזרת השם נדבר גם על הרצאה אחרת על השואה. גם האימפריה הרומית מקיוס קליגולה, וזה נמשך אחר כך ביתר סט אצל נרון, הקיסר שלפני החורבן, הם יוצאים למסע של טבח בעם היהודי. כלומר, כאן המאבק מקליגולה הפך להיות כבר לא רק מאבק על החירות, אלא מאבק על היהדות, על עצם הקיום, גם הקיום הפיזי וגם הקיום הדתי של העם היהודי, ועל המאבק הגדול הזה. אז כאן אם כן, אנחנו מחלקים את התקופה, 100 שנה הראשונות, בעיקר המאבק הוא מאבק לאומי על החירות. בחלק השני, 100 שנים, השלב השני זה עוד 100 שנים של מרד ומאבק, המאבק הוא כבר הרבה יותר גדול, על עצם הקיום, על המאבק נגד ההחלטה של האימפריה הרומית לחסל את העם היהודי, ואנחנו מיד נתאר את השלב השני במאבק הגדול של העם היהודי, שהביא מצד אחד, אנחנו יודעים, לחורבן, חורבן ירושלים וחורבן המקדש וגלות, אבל מצד שני הביא גם לניצחון גדול על האימפריה הרומית. בואו נעבור
אל השלב השני של המאבק הגדול של העם היהודי עם האימפריה הרומית. אם כן, סיכמנו את השלב הראשון, 100 שנים הראשונות, מ-63 לפני הספירה עד בערך 40 אחרי הספירה, המאבק של העם היהודי הוא על החירות הלאומית. אבל מכאן ואילך אמרנו, האימפריה הרומית מתחילה להוביל מהלך של חיסול העם היהודי, השמטת העם היהודי. העם היהודי מרגיז יותר מדי את האימפריה, והמהלך הזה מגיע לסיאו בתקופת נירון קיסר. נירון קיסר היה הקיסר שבתקופתו פרץ המרד של החורבן בשנת 66 אחרי הספירה. אנחנו כבר אחרי הספירה, 66 אחרי הספירה. היה כאן נציב בשם פלורוס שהתעלל ביהודים בצורה איומה, גזל, עשב, הוציא להורג מאות יהודים. והיהודים הולכים שולחים משלחת אל נירון קיסר כדי לתאר לו את מעלליו של הנציב הרומי הפלורוס הרשע הזה, שאפילו יוזב מתתיהו שכותב את ספרו ברומא קורא לו רשע מרושע. והם מגיעים לנירון ומתברר להם שפלורוס לא פועל על דעת עצמו. נירון קיסר אומר להם, תחזרו בחזרה, פלורוס הוא השליח שלי, כל מה שהוא עושה, הוא עושה בסמכות וברשות. וכאן העם היהודי מבין שלא מדובר באיזה נציב פרא אדם, אלא מדובר בהחלטה אימפריאלית, מדיניות רשמית של האימפריה הרומית, לחסל את העם היהודי, להתעלל ולחסל את העם היהודי. והיהודים חוזרים בחזרה לארץ ישראל, וכאן מתפרץ באמת, מתחיל נירון קיסר נותן הוראה להתחיל לבצע טבח, קודם כל ביהודי ארץ ישראל. הטבח מתחיל בקיסריה, ביום שבת אחד. אנחנו יודעים שהיו שם הרבה עימותים בין יהודים וגויים, הגויים ניסו למנוע מהיהודים ללכת לבתי הכנסת, מנעו מהם לשמור שבת, והיו המון חיכוכים, כי זאת הייתה עיר מעורבת, עיר שהורדוס בנה, הזכרנו אותה קודם, היו בה חצי היהודים, חצי הלא יהודים, והיו הרבה עימותים בין שתי האוכלוסיות האלה, אבל ביום שבת אחד, בחסות הצבא הרומי, מתחיל טבח ביהודי קיסריה, וביום אחד, בספר יוסף בן מתתיהו, נטבחו 20,000 יהודים, כל יהודי קיסריה. זה טבח עצום. והנה הטבח הזה מתפשט לכל ארץ ישראל. 13,000 יהודים נטבחים בבית שאן, אלפי יהודים נטבחים באשקלון, באקו, קודם כל בערים המעורבות, והכל בחסות הצבא הרומי. באלכסנדריה שבמצרים נטבחים 50,000 יהודים. העם היהודי מבין שההשמדה התחילה. אבל תראו את ההקבלה לשואה. בהתחלה גם אצל היטלר, ימח שמו וזכרו, צריך אולי גם להזכיר להגיד, נירון קיסר ימח שמו וזכרו, גם אצל היטלר, זה לא מתחיל מיד עם השמדה. זה מתחיל עם גזרות והתעללות ואפליה וחוקי נירנברג, ואחר כך גירוש זבונצ'ין וליל הבדולח, והשמדה מגיעה בסוף. אותו דבר עם האימפריה הרומית, זה מתחיל עם התעללות שהולכת וגוברת וגזרות קשות, גם בתחום הדתי, גם בתחום הכלכלי, גם בתחום הלאומי, ובסופו של דבר מגיעה השמדה. והעם היהודי מבין שהוא נלחם על עצם קיומו. כאן מתחיל מאבק כבר לא רק על החירות, אלא על עצם הקיום של העם היהודי. והעם היהודי יוצא למרד הגדול, מרד החורבן. וכאמור, המרד הזה, יש כאלה שמציגים אותו כמרד של קנאים, של קיצוניים, איך הם יצאו למרד, עדיף היה להישאר, לא למרוד, ואז הרומאים לא היו עושים איתנו, לא היו עושים לנו כלום. זו טעות, כי אילו אתה הייתי אומר שגם עם היטלר, אם היהודים לא היו עושים שום דבר, אז היטלר לא היה משמיד אותנו. היהודים לא עשו שום דבר והיטלר יצא להשמדת היהודים. אותו דבר קרה עם האימפריה הרומית. גם עם האימפריה הרומית, עצם קיומו של העם היהודי. זה הנאמנות של העם היהודי לתורה. זה שהעם היהודי לא מוכן שיהיה פסט של הקיסר. זה גורם, כמו שהמן הרשע שם, במגילת אסתר, ראה את מרדכי שלא ילכה ולא ישתחווה, להשמיד להרוג ולאבד. אז גם אצל הקיסרים הרומיים, העם היהודי לא מוכן שפסט הקיסר יהיה בירושלים, להשמיד להרוג ולאבד.
ולכן צריך לזכור שכל העם היהודי מ-66 לספירה, העם היהודי כולו יוצא למרד. כי הוא מבין שאם הוא לא ילחם עם האימפריה הרומית, הוא יושמד. זה כבר לא רק מאבק על ירושלים ועל בית המקדש, זה מתחיל עם הנאמנות לתורה ולבית המקדש והסירוב לציב את פסל הקיסר. אבל זה מגיע לרגע שבו כבר המאבק הוא על עצם הקיום של העם היהודי. העם היהודי יוצא למרד גדול. המרד הזה היה מרד עצום. יוסף בן מתתיהו מספר שבסוף המרד, זה היה מרד שנמשך 7 שנים, מ-66 אחרי הספירה, עד 73, מצדה, המבצר האחרון, לא הזכרנו אותו קודם, בין מפעלי הבנייה של הורדוס, זה כמובן גם כן עד המפעלים הגדולים, הנפלאים של הורדוס, מצדה, עם כל הארמונות המפוארים, בבורות המים הענקיים, זה באמת מפעל עצום, אנחנו שם רואים את שגעון הבנייה של הורדוס, אולי יותר מאשר בכל מקום אחר. מצדה נפלה בשנת 73 אחרי הספירה, 7 שנים לקח לרומאים לדכא את המרד הזה, במהלך המרד הזה נהרגו, מספר יוסף בן מתתיהו, 1,100,000 יהודים. הרי אנחנו באמת מבינים שזה לא קבוצה של קנאים קיצוניים בשוליים של החברה היהודית של בית שני, אלא כל העם היהודי מבין שאם אנחנו לא נלחם, אף אחד לא ילחם בשבילנו. נושמד. וזו הבנה שהעם היהודי קולט אותה. ונופל לעם היהודי הסימון. תראו, בשואה העם היהודי לא נלחם. היו כמה מרידות קטנות, גטו ורשה, גטו וילה, אבל היו מרידות סמליות. מי שהציל את העם היהודי, את השארית, שארית הפליטה באירופה, זה היו האמריקאים והרוסים והבריטים, הם נלחמו בשבילם. לצערנו לא מספיק, הם לא הצילו יהודים, אבל בסופו של דבר מי שניצר את גרמניה הנאצית, היו האמריקאים והרוסים והבריטים. במאבק מול האימפריה הרומית, האימפריה ששלטה בכל העולם, העם היהודי נלחם לבד, עכשיו אני הולך להגיד את המשפט הכי חשוב בהרצאה הזאת, וניצח את האימפריה הרומית. עכשיו אתם בטח שואלים אותי, מה ניצחנו? חרבה ירושלים, חרב בית המקדש, יצאנו לגלות. נכון. במהלך המרד הזה, בהתחלה הייתה הצלחה גדולה, הצלחנו, המורדים שהתארגנו בירושלים הצליחו להשמיד לגיון רומאי שלם, הלגיון ה-12 שבא מסוריה עם קסטיוס גלוס, הנציב הרומי בסוריה. היו הצלחות גדולות, אבל בסופו של דבר האימפריה הרומית מגייסת את כל הצבא העצום שלה. היא מבינה שאם המרד הזה יצליח, מרידות יפרצו בכל רחבי האימפריה, ויש גם אצל הרומאים את אותה אובססיה שאנחנו רואים, ראינו אותה בדור האחרון אצל היטלר, להשמיד את היהודים. אנחנו יודעים שאצל היטלר זה הגיע לממדים מפלצתיים, עד הרגע האחרון. יהדות הונגריה הושמידה בסוף המלחמה, כשהגרמנים כבר מובסים, והם לא מוותרים, משמידים כמעט 500,000 יהודי הונגריה. כך גם אצל הרומאים, הם מתעקשים, והם מביאים את כל הצבא שלהם כדי לדכא את המרד ולמעשה להמשיך את הפרויקט של השמדת היהודים. בשלב השני היה כאן איזושהי הפסקה, אספסיאנוס הוא זה שמפקד הצבא הרומי שנשלח על ידי נירון, אבל הוא אחר כך, יש מהפכות ברומא, בלגן פוליטי גדול, שנת 4 הקיסרים, בסופו של דבר אספסיאנוס מתמנה לקיסר ברומא, הוא שולח את בנו, הוא לא הספיק לכפוש את ירושלים, הוא דיכא את המרד בגליל, אנחנו מכירים את הסיפור הגדול של יודפת בגליל, שבועות שנלחמו שם אלפי, עשרות אלפי יהודים, ואחר כך מגדל יד הכנרת וגם לסיפור המפורסם של גם ליהודים, ותמיד שואלים למה היהודים בגליל? מה זה לא ירושלים? למה? אז אנחנו מכירים את התשובה המפורסמת שהם נלחמים על ירושלים. מי שילך לקצרין בגולה נראה את הסרט על גמלה, ושם שמריהו גוטמן, הארכיאולוג המפורסם, שמריהו גוטמן אומר, כן, הנה, גילינו את המטבעות לחירות ירושלים, יהודים נלחמים על ירושלים. זה הרבה מעבר לזה, לדעתי. ורואים את זה מיוסף בן מתתיהו. נלחמים על הקיום של העם היהודי. לכן יהודים נלחמים בגליל ובגולן, ובכל מקום, וביפו. הם נלחמים על הקיום שלהם. והם מוכנים להקריב
מאות אלפים, להקריב מאות אלפים, כי אם אנחנו לא נלחם, נושמת. ליהודים זה ברור לגמרי. והם מבינים שאף אחד לא יבוא לעזרתם. הם קיוו בשלב מסוים שהממלכה הפרטית, והרי פרס יש ממלכה, שכמה פעמים ניסתה להילחם עם הרומאים, אבל לא הצליחה. ומקווים אולי הפרטים יבואו לעזרתנו, הפרטים לא באים לעזרתנו. האימפריה הרומית שולטת בכל העולם, בכל רחבי המזרח התיכון וצפון אפריקה ואירופה, אי אפשר עליה. ומשאבים כלכליים בלתי מוגבלים, צבאות עצומים, מגיונות עצומים, טכנולוגיה הכי מפותחת בעולם העתיק, אבל העם היהודי נלחם. ובאמת בשלב השני מגיע טיטוס, בשנת 70 לספירה, ערב פסח, מגיע מרפא לגיונות גדולים עם כוחות עזר עצומים, עשרות אלפי עזר, בסדר גודל של כמאה אלף חיילים, מקיף את ירושלים ומתחיל לנהל מלחמה על ירושלים. גבירותיי ורבותיי, המלחמה על ירושלים לא הייתה קלה, אולי אחת המלחמות הקשות בהיסטוריה של רומא. חצי שנה נאלצו הרומאים להילחם בירושלים. קודם כל זה מתחיל בערב פסח. אבל הם מתחילים, הם בהי בייר פרוצים את החומה השלישית. היו שלוש חומות, שלוש, שהקיפו את ירושלים. בערב, בזיין בייר, שזה לנו את הערכים המדויקים, יוסף בן מתתיהו, זיין בייר פרוצים את החומה השלישית בצד צפון. אבל זה, היהודים ממשיכים להילחם. בתתוו בייר הם פרוצים את החומה השנייה. אבל עכשיו הם מנסים להגיע למצודת אנטוניה, הייתה מצודה מצפון, מצפון להר הבית, הם מנסים לפרוץ אל מצודת אנטוניה, היהודים מנהלים קרבות קשים, עושים להם אפילו תרגיל, חופרים מתחת לסוללות של הרומאים, מנהרות, ומפילים את המנהרות וכל הסוללות עם מכונות המצור מתרסקות. הרומאים מקימים דייק מסביב לירושלים כדי למנוע הברחה של מזון ולהרעיב את היהודים, להמית אותם ברעב ובצמא. בי"ז בתמוז מתחיל המאבק הגדול על הר הבית. עכשיו אני רוצה לחדש לכם, שי"ז בתמוז קשור בבית שני. אתם יודעים שבתנ"ך כתוב בשלושה מקומות שהובקעה החומה של ירושלים בבית ראשון בתשעה בתמוז. זה כתוב גם בספר מלכים, גם בספר ירמיהו, פעמיים בספר ירמיהו. וכנראה אבותינו שצמו בגלות בבל, הם לא צמו, צמו בחודש הרביעי, בחודש תמוז, אבל הם צמו בתשעה בתמוז. י"ז בתמוז קשור לבית שני. כי באמת יוסף בן מתתיהו מספר לנו שבי"ז בתמוז, קודם כל בטל התמיד בבית שני. התמיד, קורבן התמיד שסימל את בית המקדש ואת הנאמנות של הקדוש של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא, קורבן התמיד. הקורבן הזה בטל בי"ז בתמוז, ובי"ז בתמוז מתחילה גם המלחמה הגדולה על בית המקדש. אלה שלושת השבועות שאנחנו בתוכן. בי"ז בתמוז מחליט טיטוס, משתלט על מצודת אנטוניה ומקים ארבע סוללות ענקיות לעבר החומה של הר הבית כדי לפרוץ בבת אחת עם כל ארבעת הלגיונות שלו, ומתחילה מלחמה שבה נהרגים, יוסף בן מתתיהו מספר, אלפי חיילים רומים, כמובן גם אלפי חיילים מורדים יהודיים, אלפי חיילים יהודיים נהרגים במלחמה הזאת. לכן זה שלושת השבועות. שלושת השבועות זה בעיקר בית שני. בבית ראשון זה התחיל בתשעה. הייתה גם בבית ראשון, היה חודש של קרב גדול בתוך ירושלים עד חורבן בית המקדש. אבל התאריך המדויק י"ז בתמוז זה בית שני. כמובן זה קשור גם לבית ראשון, אנחנו עוסקים בבית שני. יוסף בן מתתיהו מספר לנו על גילויי גבורה בלתי נתפסים. יהודים נלחמים על בית המקדש. נלחמים על ירושלים, מנסים לשבור את הצבא הרומי, והם כמעט מצרים. יוסף בן מתתיהו מספר שטיטוס משתגע, אומר מאיפה לקחו היהודים האלה את הגבורה, את האומץ, מאיפה? הם שוגעים, אולי הצבא העצום של האימפריה הרומי. והוא מכנס כל פעם איזה כינוס של המפקדים, והוא שואל גם מה אנחנו עושים. סופו של דבר הוא התייאש מהסוללות, והוא מחליט בתשעה באב, הוא שולח חיילים בלילה, ליל תשעה באב, שאנחנו יושבים ואומרים מגילת אחד, הוא שולח חיילים שמצליחים לשרוף את שערי הר הבית.
ובתשעה באב הר הבית פרוץ. אבל הוא לא פורץ בתשעה באב. סדן מתתיה מספר שבתשעה באב הוא רק מכנס את המפקדים שלו, מה אנחנו עושים מבית המקדש, ושם כנראה נפלה ההחלטה, רוב החוקרים טוענים שבהתכנסות הזאת, יוסף בן מתתיהו הוא קצת מסתיר את זה, כי הוא כותב את זה בחסות האימפריה הרומית, אבל גם ברור גם יוסף בן מתתיהו וגם ממקורות אחרים, שנפלה ההחלטה בתשעה באב, נפלה ההחלטה, אנחנו פורצים להר הבית ושורפים את המקדש. טיטוס האמין שברגע שהיהודים יאבדו את בית המקדש, הם ירימו ידיים. הוא לא הבין את היהודים. הוא לא הבין שהיהודים נלחמים על הקיום שלהם. והקיום של היהודים לא תלוי בבית המקדש. הקיום של היהודים תלוי בתורה. כל עוד יש לנו תורה, יש עם יהודי. הוכחנו את זה 2000 שנה. ובעשרה באב, אנחנו נוהגים מקצת מנהגי אבלות גם בעשרה באב, בעשרה באב פורץ הצבא הרומי לתוך הר הבית, ומתנהלת שם מלחמה של יום שלם. אלפים של הרוגים משני הצדדים, בסוף היום הלוחמים היהודים מותשים, רעב, צמא, אלפי הרוגים, אז הצבא הרומי בעיקר, יוסף בן מתתיהו מספר שזה חייל, פורץ לתוך בית המקדש, זורק כמה לפידים של אש ובית המקדש מתחיל לבעור, כהנים מתחילים לזרוק את עצמם מבית המקדש, מבינים שאם בית המקדש הולך להישרף, לא מוכנים לראות את חורבן בית המקדש, כהנים מפילים את עצמם מהעזרות ומהלשכות, התאבדות עצומה שם, מספר יוסף בן מתתיהו, זה לא רק במצדה, אנחנו מספרים בכלל את הסיפור במצדה, זה עוד מתחיל בגמלה, 5,000 יהודים שהתאבדו בגמלה, כאילו רצו ליפול בשבי של הרועים, גם כאן מאות מאות כהנים שזורקים את עצמם מגג המקדש כדי לא לראות בחורבן המקדש, ובסוף עשרה בטבת, בסוף עשרה באב, זה רק קשור לנו תמיד עם טבת, בסוף עשרה באב את המקדש כולו בלהבות. מקדש בלהבות, אוי מהיה לנו. טיטוס היה בטוח שבזה נגמרה המלחמה, זהו, המקדש של היהודים נשרף. על מה הם נלחמו? הוא חשב כל הזמן שהם נלחמים על המקדש. ברור שהייתה מלחמה גדולה על המקדש ועל ירושלים. אבל אמרנו שהיהודים נלחמים על הקיום שלהם. והם הבינו שהרומאים לא הסתפקו בהחרבת בית המקדש. הם ימשיכו בטבח שהם התחילו בו עוד לפני, שבגללו פרץ המרד. והיהודים ממשיכים להילחם. ולקח לרומאים עוד חודש שלם, עד ח' באלול, היהודים מתבצרים בעיר העליונה. ואחר כך בעיר התחתונה, בעיר דוד. למרות שכבר המקדש שרוף. הם ממשיכים את המלחמה נגד הרומאים, כי כאמור זאת מלחמה על הקיום. ובחטא באלול מצליחים הרומאים להשתלט על כל ירושלים, העיר העליונה, העיר התחתונה, מתנהל טבח עצום ביהודים. אבל הדבר המדהים הוא שיוסף בן מתתיהו מספר לנו, לא, המלחמה לא נגמרה. היהודים, שרידי המורדים, נכנסים לתוך תרלות הביוב של ירושלים. וממשיכים להילחם, אוגרים שם נשק ומזון, מקווים, מתחבאים שם מתוך תקווה שאולי הצבא הרומי ילך והם יצאו מהתעלות האלה וימשיכו את המלחמה ברומאים. הרומאים מגלים את זה מהר מאוד, פורצים לתוך תעלות הביוב. יש לנו היום את החפירות הנפלאות בעיר דוד שגילו את תעלות הביוב שמתחת לעיר דוד וגילו שם את שרידי המורדים שם. כלים של אוכל וכלי נשק וצרידי הקרבות שהתנהלו בתוך תעלות הביוב של ירושלים. זה כבר אחרי חטא באלול. בראש השנה, חצי שנה אחרי שפרצה המלחמה, המצור על ירושלים מתחיל בפסח, לקראת תשרי, חצי שנה, אחרוני המורדים נתפסו, שמעון בר גיורא, אחד המנהיגים הגדולים של המרד, הוא בא לרומא, הוצא שם להורג בתהלוכה המפורסמת. הרומאים היו מאושרים בניצחון הזה, למרות שהם איבדו עשרות אלפי הרוגים. עשרות אלפי, אני לא מגזים. כי יש לנו את יוסף בן מתתיהו. עשרות אלפי הרוגים, הוא ספר, פה איבדו אלפים, שם איבדו אלפים, אתה מצרף את איזה רבבות. בכל זאת הם התגאו, כי הם הבינו שהם השיגו ניצחון צבאי על העם היהודי, שתמיד נחשב בלתי מנוצח, ניצחנו את היוונים בחנוכה. והם מקימים, עושים תהלוכה עצומה, שער טיטוס, השער המפואר ביותר ששרד מהתקופה הרומית ברומא,
ומנציחים את התהלוכה, אנחנו מכירים את שער טיטוס עם המנורה, החיילים הרומים הולכים עם כלי המקדש ועם המנורה, שמחה עצומה ברומא, הצלחנו לנצח את היהודים האלה, עכשיו יהיה לנו כבר קל לגמור עם היהודים, להשמיד אותם עד הסוף. אבל היהודים לא מרמים ידיים, היהודים, תראו איזה עם גדול, אני תמיד אומר ריבונו של עולם, תראה איזה עם גדול יש לך, היהודים לא מרמים ידיים, לא נכנעים. גם אחרי שנפלה ירושלים, אמרנו בסביבות סוכות, תשרי, אחרוני המורדים נתפסו בירושלים בתוך תעלות הביוב, ממשיך המרד, הוא ממשיך בהרודיון, אותו מבצר שהורדוס בנה בהרודיון, מדרום בירושלים, נתפס בתחילת המרד על ידי המורדים, חנן מגוש חלב, והמרד נמשך שם, מתנהלים קרבות קשים בהרודיון, לקח לרומאים עוד חודשים להשתלט על הרודיון, ואחר כך במחבר, בעבר הירדן המזרחי, והשיא כמובן זה במצדה. אחרוני המורדים במצדה, יש שם בסך הכל 967 אנשים, נשים וטף, כמה? אולי 200-250 לוחמים עם הנשים והילדים שלהם, וגם הם לא מרימים ידיים. תראו כמה אנחנו רואים שהמרד הזה הוא מרד שהמטרה שלו היא אחת. אם אנחנו נצליח להטיש את האימפריה הרומית, אנחנו השאיפה היא לשנות את המדיניות שלה, לגרום לאימפריה הרומית לוותר על ההשמדה של היהודים. ובשביל זה הדרך היחידה היא להטיש אותה. גם אם הפסדנו בקרב ביודפת ובמגדל ובגמלה וביפו ובירושלים וברודיון ובמחבר, אולי במצדה נטיש אותה. ובאמת הרומאים מבלים, הרומאים מבלים חצי שנה, מביאים לגיון שלנו. אנחנו מכירים את המחנות של הרומאים מסביב, מול כמה, 200 לוחמים יהודיים, הם מבלים שם עם לגיון שלהם חצי שנה ולא מצליחים. זה דבר מדהים. אנחנו רואים כאן את הנחישות. אבל ב-73 נפלה מצדה. זהו, איך אורה נגמר המרד. הרומאים מטילים גזרות איומות על היהודים בכל האימפריה. אחת הגזרות הקשות ביותר ליהודים בעקבות חורבן ירושלים, שכל היהודים בכל העולם חויבו לתת שקל, אתם זוכרים, בזמן בית המקדש כל יהודי נתן מחצית השקל, כל גבר נתן מחצית השקל לבית המקדש בירושלים. יהודים נתנו את זה בשמחה, וכך בית המקדש החזיק מעמד. אבל בירושלים התפתחה, כי כל יהודי העולם, כבר היינו הכי גדול בבל, היו מיליונים בכל העולם, כל יהודי בכל העולם נתן מחצית השקל לבית המקדש. ושבן מתיה מספר לנו, יש לנו היום המון המון בירושלים ובמקומות אחרים מוצאים אלפי אלפי מטבעות של חצי שקל, חצי שקל, זה מה שנתנו לבית המקדש. והרומאים אומרים, אתם נתתם חצי שקל לבית המקדש, עכשיו אתם תתנו שקל שלם, אבל למקדש יופיטר ברומא. העם היהודי נדרש על ידי הקיסר ספסיאנוס וטיטוס, אתם עכשיו תחזיקו את עבודת האלילים ברומא. כל הפולחן הגדול והמקדשים ברומא זה הכסף שלכם. היהודים אומרים, מה פתאום? זה עבודה זרה. ושוב פורצות מרידות. יש מרידות במצרים, כי הפעם זה כבר כל העולם היהודי. זה לא רק היהודים בארץ ישראל. כל יהודי בכל העולם חויב בשקל הזה ליופיטר. אנחנו לא ניתן. והיהודים מתעקשים וממשיכות מרידות בכל העולם היהודי, וזה מגיע לשיא. זה מגיע לשיא במרד התפוצות. זה מרד שכמעט אנחנו לא יודעים עליו, אבל הוא אולי המרד הגדול ביותר בהיסטוריה של העם היהודי. כי כאן לא רק יהודי ארץ ישראל יוצאים למרד נגד האימפריה הרומית, אלא יהודים בכל העולם. בלוב, בצפון אפריקה, במצרים, בבבל, בסוריה, בקפריסין, בטורקיה. היהודים בכל העולם. כי היהודים בכל העולם אומרים לאימפריה הרומית, אנחנו לא ניתן את השקל ליופיטר, אנחנו לא נהיה, זה שותפות, זה דבר עבירה, אני השותף, אתה מחזיק את המידה שלי לי, אנחנו לא הולכים לעשות את זה. אנחנו לא הולכים לעשות את זה. ופורץ מרד, רבותיי, המרד הזה אין לנו יוסף בן מתתיהו עליו.
אין לנו כמעט מילה עליו בספרות חז"ל. ספרות חז"ל יש עליו כמה רמזים, הוא נקרא פולמוס של קיטוס. זה קיטוס, כנראה אחד המפקדים בצבא הרומי כאן בארץ ישראל. אבל אנחנו יודעים עליו מהיסטוריון רומי. כאן אנחנו עוברים, יוסף בן מתתיהו, להיסטוריונים הרומיים. למזלנו, היסטוריון רומי בשם דיוקסיוס. דיוקסיוס מספר לנו על המשך המלחמה של העם היהודי אחרי חורבן ירושלים. יוסף בן מתתיהו, שהקדוש ברוך הוא שלח אותו לספר לנו על המאבק עם האימפריה הרומית, הוא גומר את הספר שלו במצדה. זהו, הוא לא חי מעבר לזה. הוא חי קצת אחרי חורבן ירושלים, ישב ברומא, כתב את הספר שלו. בתקופת מרד התפוצות, 115-119 נגד הקיסר טריאנוס, יוסף בן מתתיהו כבר לא קיים. אז אין לנו יוסף בן מתתיהו, ואין שום ספרות יהודי. דיוקסיוס, הנה הקדוש ברוך הוא דואג שתמיד יהיה לנו מקור היסטורי שיספר, והוא מספר על המרד העצום, על מיליוני יהודים שיוצאים למלחמה, זה דבר בלתי נתפס. עכשיו אנחנו מבינים שהעם היהודי לא נלחם רק על המקדש. שוב פעם אני חוזר, הוא נלחם על התורה, נלחם על הקיום שלו, כיהודי. שוב פעם, אם היינו מתבוללים, ייתכן שהאימפריה הרומית הייתה מניחה לנו, זה לא כמו היטלר. היטלר אמר כל יהודי, גם אם הסבתא שלו יהודי הלא אכפתי, גם אם הוא יתנצר, אני אשמיד אותו. זה כבר תורת הגזע. אצל הרומאים כנראה, יהודים שהתבוללו, הם לא חיפשו אותם. אבל העם היהודי לא היה מוכן להתבולל. אנחנו יהודים, אנחנו לא ניתן את השקל ליופיטר, והמרד הזה הוא מרד עצום. עכשיו תראו, האימפריה הרומית שילמה מחיר נורא במרד הזה, זאת שהקיסר טריאנוס שיצא למסע כיבושים במסופוטמיה, בערי פרס, מפחתים, הוא צריך לנצח אותם, עודף אותם, זורק אותם. אבל פורץ מרד באימפריה הרומית של היהודים, הוא נאלץ לוותר על כל הכיבושים שלו, שהוא התגאה בהם, וחזר בחזרה. אחר כך פורץ מרד נוסף, 15 שנה אחרי זה, פורץ מרד עצום, מרד בר כוכבא. אנחנו יודעים בתשעה באב חרבה גם ביתר. זה בעיקר בארץ ישראל. העם היהודי ממשיך להילחם. ומשיג את הניצחון. מהו הניצחון הגדול? אחרי מרד בר כוכבא ששופה, בכל המרידות האלה הרומאים משלמים מחיר מדיני, משלמים מחיר צבאי, עשרות אלפי חיילים רומאים נהרגים, ליגיונות שלמים מושמדים, ה-12 וה-22, והליגיון העשירי סבל מאוד, וליגיונות אחרים. מיד אחרי אדריאנוס, ואדריאנוס הוא האחרון שמנסה לסיים את הפרויקט הזה, גזירות שמר, עשרת הרוגי מלכות, רבי עקיבא, אנחנו נעני אקסל אותם. מיד אחריו, אדריאנוס מת, ביסורים גדולים, שהקדוש ברוך הוא שחיק עצמות, ימח שמו וזכרו, והקדוש ברוך הוא מעלה ברומא קיסר חדש, אנטונינוס פיוס, 138 אחרי הספירה, 3 שנים בסך הכל אחרי מרד בר כוכבא. והוא מבין אחרי 200 שנה של מאבק עם האימפריה הרומית, מבין אנטונינוס פיוס שאין ברירה, חייבים להשלים עם העם היהודי. והוא משנה את המדיניות של האימפריה ב-180 מעלות, ואומר העם היהודי מוגן בחסות האימפריה. חז"ל מספרים לנו שהוא בא לרבי יהודה הנשיא, וכנראה גם ממשיכה, קרקלה ואחרים, נותן לו כסף, נותן חסות לעם היהודי, מגן על העם היהודי. העם היהודי ניצח. בזכות המרידות האלה הצלחנו לשנות את המדיניות של האימפריה הרומית. הצלחנו לגרום להם להפסיק את ההשמדה והטבח ואת גזירות השמד, ולא רק שהם הפסיקו את זה, אלא הם גם נתנו חסות לעם היהודי. חז"ל מספרים שהמשנה נכתבה אחרי מרד בר כוכבא עם כסף שאנטונינוס פיוס נותן לרבי, לרבי יהודה הנשיא. העם היהודי ניצח את האימפריה הרומית. הוא הפסיד את החירות הלאומית. לא הצלחנו לחדש את החירות. לא הצלחנו במאבק על ירושלים ועל המקדש. לא הוקמה מחדש מדינת החשמונאים. אבל שמרנו על הקיום ושמרנו על התורה. והכל זה בזכות 200 שנה של מאבק עצום, 10 מרידות גדולות עם האימפריה הרומית. ובזכות אותם מורדים, שאנחנו בתשעה באב צריכים לא רק להתאבל על החורבן, אלא גם להצדיע לגבורה, למסירות הנפש של אבותינו הגיבורים והקדושים, בזכותם אנחנו כאן קיימים. בזכותם העם היהודי יצאנו לגלות, אבל יצא עם המשנה ועם התלמוד ועם התורה שאנחנו שמרנו אותה, והיא שמרה אותנו. כבוד ועיקר לאבותינו הגדולים,
הגיבורים והקדושים.